הייתה תקופה יפה גם כסף סטייל וחליפה גם, אבל מאז אני רשע גם, מרושע גם. היה קהל, תוכנית שווה, ים בנות, הגורל, מעגל פינות. זרקו אותי לפח בשביל התוכי התינוק, לכן אני רשע, אז תחסכו את התלונות. היה כוכב ענק, הקהל רוקע, היסטרי, כוכב לטיני בוקע. חשדן כל כך, מי אמר לכם? לא מעודן כל כך. אני אשפד אתכם. יש לי פוזה פצצות לנוצות, אז אל תשחק איתי. רוצה כנפיים קצוצות, אל תתעסק איתי. תותח אף שלא נסחף עם הסחף, מטיל פצצות ומאשים איזה שחף. הוא הגזים. הוא יצור היום, עבריין קטן, מופרע קצת, שרלטן שנתיים, די נקמן, שקרן, תחמן גדול. היה מעצבון, אך הוא נמכר בזול. ציפורים יפות, אל תהיו לי חצופות. אני מחליט כאן החלטות, כמו אם להיות או... שתקו כבר, שקט.